היי לכולם, קוראים לי טלי גודמן. אני ישראלית ואני גרה בסינגפור בשמונה שנים האחרונות. הייתי בטריינינג של קיין ואלישה לפני בערך חודש. למדתי המון ואני ממליצה לכם בחום רב לבוא ולנסות. כי אני כבר התחלתי ליישם ביום אחרי שחזרתי לעבודה ואני חושבת שיש לו המון ידע שאפשר ללמוד ממנו ואני עכשיו בטריינינג איתו. אולי אני אפילו להגיע לארץ אם תהיו שם. ושיהיה בהצלחה לכולנו. Awesome. And you skipped what you do. You just said that you are from Israel, but you live in Singapore. Yeah. Again? Okay. Yeah. So your name. But I don't know how to say it in Hebrew. So once again. Okay. Hello, lekulam. No, again. שלום לכולם, קוראים לי טלי גודמן, אני ישראלית שחיה בסינגפור בשמונה שנים האחרונות. יש לי כאן עסק קרוב ל-4-5 שנים, שהוא מתנות לחברות ולעסקים, יחד עם שירותי עיצוב. אני השתתפתי בטריינינג של קיין ואליסה לפני חודש בערך. מצאתי את זה מאוד מאוד מעניין, למדתי המון, דברים שכבר התחלתי ליישם מיום למחרת שהגעתי למשרד. אני ממליצה לכם בחום לבוא ולשמוע, יש לו בהתחלה שנתיים ואחר כך יש את שלושה ימים. אני חושבת שתלמדו המון וכדאי לכם לבוא. חום רב, בהצלחה לכולנו.